התברך שמו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שהוא ראשון ואחרון מבעל אדם ונועל עבודת המינה והחסם שבאך לעבודת הקדושים ותורי מורה משחק ועקום משה ואהרון יוסף דוד ושלום עליון וישן ובכל הקהילות הקדושות והתורות הוא יברך את כל מעל הברכה השנתית של הפצת המעיינות עסקו לערכות ימים שנים טובות נעימות לסבה שמחות אמן כי יהיה רצון על ידי תיקון המידות מתגלה באדם רגישות לרוחניות והמשכיל יבין תמיד כשבעל התניא מסיים דבריו במילים המשכיל יבין הייתה לו בכך כוונה מאוד עמוקה מה שנקט בעל התניא לשון המשכיל יבין לשון העתיד ולא המשכיל מבין מה שנווה משום שלפי בעל התניא אדם שנדמה לו שכבר מבין הכל הוא נמצא בבעיה גדולה מאוד בנפש הבהמית שלו שולטת עליו כי טבעו שמי שהנפש האלוקית שולטת בקרבו להיות ענוותן לומר איני יודע איני מבין ורק לעתיד לבוא וזכה להבין באמת. הדרך שמור בגמרא ברכות דף ד' למד שאוכל לומר איני יודע. תתרגל לומר לא יודע. אפילו דבר שאתה כן יודע שמה תתבדה. תאמר דברים לא נכונים. ותייחס וחשוב אחרי שאתה שקרן. זהו מה משכיל יבין. יבין לעתיד לבוא. אבל בינתיים הוא מבין שהוא לא מבין כלום. אגב בין החסידים היו רגילים להוסיף על המונח במשכיל יבין גם את המונח והעובד ירגיש. כוונתם הייתה בזה ללמדנו שבאמת לא מספיק להבין את הדברים של בעל התניא אלא צריך גם להרגיש אותם בעומק הלב. ואת ההרגשה הרוחנית הזאת ניתן להשיג דווקא הייתה עבודה קשה בניין תיקון המידות. אפשר למסור שיעור בתניא לקהל גדול, אך בפועל מתוכם רק בערך 10 אנשים יבינו וירגישו את העומק של השיעור. רק מי שעובד השם אמיתי זוכה להרגיש את המשמעותם העמוקה של הדברים. חז"ל הקדושים במסכת שבת י"ג עמוד ב' אומרים אין בשר המת מרגיש באזמל. כוונתם לרמז כאשר רוחניותו של האדם מתה לו עלינו אין הוא מרגיש כלל בדברים רוחניים. ואפילו אם יאמרו לו דברים, דיבר מוסר קשים ונוקבים, הוא התלוצץ, ויצחק, הוא לא התפעל, ויתורמם כלל. במצב זה מעיד שהנפש האלוקית עשבה את האדם. תחולת הרגישות דברים רוחניים מתגלה באדם רק לאחר שהוא עובד קשה, קשה מאוד לתקן את עמדת האורות שבו. כי נפש שבאמת היא אהבה מאוד, ויש בה דברים רבים שדורשים תיקון. מוטלת על האדם חובה לעבוד אותה היטב, כמו שמעבדים, לעבד אותה הייתה כמו שמעבדים אור שבהמה גסה, עד שעושים ממנו קלף או ראוי, לכתוב עליו ספרי תורה, תפילין וזזות. ייתכן שיהיה אדם מתמיד גדול, ילמד תורה 18 שעות ביומה. בכל זאת אין בכך שום ראיה שאכן הוא נהפך לאדם טוב, ראיה לכך שאם הוא חלילה יעשה דבר שאינו לרוחו, מיד יכעס ויתפרץ כמו הרגש, וזה מעיד שלא שום קשר לנפש האלוקית, וכל עבודת השם שלו הינה חיצונית בלבד. כבר כתב רבן יונה בשערי תשובה, ומה הוא הועיל הנפש בכל קניינה אם היא רעה בעיני אדוניה. העיקר זה פנימיות, בזה צריך להשקיע עבודה גדולה, כי רק היא נמסרת להשם, ולא חיצוניות נמסרת לחיצונים ולקליפות. משקיע בחיצוניות שלו, במורה החיצוני, בלבושו, בפרק, במגבעת, תורת היא נמסרת לחיצונים. לכן יש אנשים שקליפה חוסניה כמו גדול העולם, בפנים הם ריקים ופחזים. רק כבר אמרו בה, אבל אתה רוצה לקחת, כל מי שמתגאה, תליד שתמיד חכם, אין לו תמיד חכם, אין מכניס אותו, במכניס אותו של הקדוש ברוך הוא. אדם שמקדש את עצמו, גם בסתר, גם בחדר חדרים, גם בבית הכיסא, גם לכתוב בדרך, גם באוטובוס, וכדומה, בכל מקום שנמצא, הוא יודע איך להתנהג כרצון השם, הקדוש ברוך הוא לעולם לא עוזב אותו, אבל אדם שבכלל, הוא לא מתנהג כמו צדיק וחסיד, ובאמת הוא מרשה לעצמו להתנהג ככל העולה על רוחו. אדם כזה נקרא נבל ברשות התורה, ואין לה שמתברך עסק עם הכלל. יהודי צריך להרגיש ששמתברך נמצא איתו בכל מקום, ואם הוא לא מרגיש, כך יש לו סימן גדול שיש לו חוסר גדול באמונה בהשם. אדם שמאמין באמת ששמתברך נמצא בכל מקום, וצפה את כל מסב, תמיד נזהר שלא לחתוך חס ושלום. אפילו לא בסתר בחדר חדרים, יפה מאוד. האורגנוס, א', אדם צריך לדעת שאם הוא חושב שהוא מבין הכל, סימן שהוא בבעיה. והנפש האלוקית שלו הסתלקה ממנו, מפני שאדם שיש לו נפש אלוקית,
והיא שולטת עליו, לעולם לא יחשוב שהוא יודע משהו. כדי להיות עובד השם אמיתי, צריך להיות בעל הרגשה רוחנית. וזה בא לידי ביטוי הלימוד, שהוא מגיש את הרוחניות של המילים של הלימוד. ועוד, בא לידי ביטוי בשמיעת שיעורים, שהוא תופס את הנקודה האמיתית בשיעור, את המשמעות העמוקה שלו. כי אם אין אדם שלא מרגיש כלום, כאשר מדברים את הדברים רוחניים, סימן שנפש הערכית שלו הסתלקה ממנו. זו חסר טעם, חסר חיות. בילו כדי שאדם יזכה לתחושה זו, תחושה רוחנית נקייה וטובה, עליו לעבוד קשה. קשה מאוד. לעבוד עוד על כל עצמתו. ומאותו זיכך את נפשו, ורק אז הוא יזכה לתחושה זו. ד' אדם צריך לקדש את עצמו בכל רגע או מצב בחיים, וגם בחדרי חדרים, בפרט במקומות אלו, שדווקא שם ניכרת מעלתו האמיתית ויראת שמיים שלו. כאן השלמנו ברוך השם את חוברת למדי, מחר אם ירצה השם נזכה ונתחיל חוברת למדבר. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.